יצרתי פה איזה פרוספקט על סקסס, הכיוון שלך להצלחה, וגם איזה כאן עוד איזה דף פנימי. אני רוצה כרגע לייצר מהם קובץ PDF. אני רוצה לשלוח אותם למישהו או לבית הדפוס, פייל, ויש לי כאן Publish to PDF. בואו נראה כל מיני הגדרות שקשורות. כאן אנחנו נראה פריסטס, כל מיני סוגים שונים, אם אתם רוצים לווב, לפריפרס, רמות שונות, ואת המקומות האלה אנחנו נראה גם אחר כך כאן בסטינגס, למעשה אם פספסתם שם, תוכלו לראות אותם גם כאן במקום הזה. אוקיי, אז קודם כל אתם קובעים את ה, באמת לאיזה יעד אתם מייעדים אותו, ובהתאם לזה הוא מקבל את כל ההגדרות. האם אתם רוצים את כל הדוקימנטס, או רק את הדף הנוכחי, או דפים מסוימים, שכמובן פסיק ומקף עובדים כאן. 1-5, פסיק 7. גם אפשר, או סלקשן, זה גם אפשרות מעניינת שאני יכול לסמן בחירה, במידה וסימנתי בחירה, אני יכול להגיד לו, תייצר לי PDF רק מהבחירה שסימנתי. אחר כך לגבי משחק עם צבעים, אם אתם רוצים, אתם יכולים לעשות צבעים ברמות כאלה, או להמיר אותם בחלק מהמקרים לצבעי CMYK. קורה מצב שמטה בית דפוס לא מרוצה מהצבעים שהם לא הופיעו בפורמט הזה של CMYK, אפשר כאן לשמור אותם בפורמט מסוים. האם אתם רוצים כאן? לא, זה עוד לא. אנחנו נראה את כאן. את הטקסט והפונט, האם אתם רוצים שאני אכניס אותם כחלק מתוך המסמך? יש לי כאן את האפשרות להכניס אותם. לקבוע את הרזולוציות שלהם. ואולי דבר אחרון, כמעט שאני אגע בזה, אם אתה רוצה לקבץ, לך על JPEG ותקבע את רמת הקיבוץ, ולמעשה הקובץ כמעט לא תשפיעו, לא תראו את ההשפעה מבחינת האיכות שלו, אבל מבחינת הגודל שלו תראו באמת גודל הרבה יותר קטן. יכול להיות גם, אולי אתם רוצים ממש לדחוס אותו בצורה משמעותית, אבל לשלוח אותו רק להגעה חלקית לפני ההדפסה הסופית. הגדרות לגבי הפריפרס, יש כאן כל מיני אפשרויות, למשל נושא של קרופ מרקס ורג'יסטריישן מרק, אתם אותם סימנים בצד שמסמנים את החיתוך של מכונת החיתוך ואת הרג'יסטריישן מרק וכן הלאה. אז בואו נעשה כאן אוקיי, הקובץ נקרא כאן פרוספקט, אוקיי, אני שם אותו ב-My Documents ואני שומר. זהו, שניות ספורות, הקובץ כבר נשמר. בואו נראה איך נראה ה-PDF שלנו, אז אני הולך כאן אל המסמכים שלנו, ויש לנו כאן את הפרוספקט, האמת היא דאבל קליק, זה מספיק, הוא כבר נפתח, רואים כאן את כל הקרופ מרקס, איך הוא באמת משאיר קצת מרווח למכונה, את הרג'יסטריישן מרק בצד, כאן שני דפים, אז אני יכול לעבור גם לעמוד מספר 2 ולראות גם אותו, וכן הלאה, בדיוק קובץ PDF נורמלי, מקצועי, למטרות שלנו. אז אנחנו ראינו כאן את האפשרות הזאת, Publish to PDF. אם אתם רוצים כאן דפים מסוימים לפרסם אותם בנושא הזה שנקרא Concept Share, דיברנו על זה באחד ההרצאות, אז הוא פותח את האתר הזה שקונספט שייר, צריכים לרשם עליו, זה עולה כסף, אפשר לקחת תקופה ראשונה כחינם, כחודש בערך, ותוכלו כאן לפרסם בווב, כמו במקומות אחרים, את העבודות שלכם. מה שיותר כאן מעניין בקטע הזה שאני רוצה לדבר עליו זה כל פרק ההדפסה. אז כל פרק ההדפסה יש לנו כאן, אני רוצה להדפיס, וגם יש לנו כאן די דומה לנושא הזה של ה-PDF שהיה. עוד פעם, איזה דפים אתה רוצה? אפשר את הדף הנוכחי, אפשר את הסדרה כולה. מדברים סטנדרטיים לגבי ההדפסה, אם אתם רוצים להדפיס כאן כעותקים, אפשר להגדיר את זה גם כביטמפ, ואז להגדיר כרזולוציה, את סוג המדפסת וכדומה, ניהול של צבעים, את הנושא של במקום הזה כאן אנחנו יכולים להגדיר print all text in black, במידה ורוצים להדפיס את הטקסט באמת שיהיה בשחור ולא בכל מיני צבעים שלא יהיה קרי. בהדפסה יכול להיות כמו שמופיע במסמך, או יכול להגיד לו בוא תתאים לי אותו בדיוק למידות הדף. רואים כאן את ההבדל בקטע הזה. איפה אתה רוצה למקם אותו? אז יש פה כל מיני מקומות, למעלה, למטה, משמאל וכדומה. אבל זה כמובן שאנחנו לא עושים לו פיטוס טקסט, טו פייג'. אם לא התאמנו אותו בדיוק, אז אפשר למקם אותו בכל מקום בדף, יש פה מגוון אפשרויות, או לעשות את זה כאן, setting for page 1 ו-page 2, כל אחד מהם, מה גודלו, ואפשר לשנות וכדומה, ולהגדיר אותם כאן. אפשרות נוספות במידה ורוצים, במיוחד לקטע של הפריפרס, להפוך את הנושא של מירור, במידה ונמצא להדפיס, למשל,
הפוך, להדפיס אותו על זכוכית, כדי שנראה את זה בצד ההפוך. אפשר כאן להדפיס את כל הנושא של registration mark, ויש כאן כל מיני, כבר הגדרנו שרוצים. אז איזה סוג אתה היית רוצה להגדיר ב-registration mark? ועוד הגדרות כאלה ואחרות שמאפשרים לנו כאן. אז זהו, זה פרק ההדפסה. אני לא מדפיס. יש פה נושא כאן שאנחנו יכולים כאן. באפשרות הזאת אפשר לעשות מעין מזוג דואר על גבי מסמך מסוים. בוא נראה כאן. אנחנו נייצר כאן new text. ניתן שמות של שדות, למשל שם ונייד. הנה הם כאן לפניכם, אני אומר לו next. אני מגדיר כאן, אני יכול לשנות קצת את הגדלים, אז השם זה זוהר והנייד. אני עובר כמובן עם הטאב, יכול לייצר עוד אחד, שם דוד, טאב, והנייד שלו, קצועים מספרים, וכן הלאה. אז כאן אפשר לייצר כזה רשימה למת למזוג, אני אומר לו next ו-finish. אז איפה כנראה נכנס המשחק הזה? יש לי כאן את ה-insert print merge field, הנה כאן השם, אני יכול למקם אותו במקום עצמו, ועוד אחד, לא, עוד אחד זה לא טוב, אני רק צריך לעבור לשני, לנייד, ועכשיו אני אכניס אותו, וכך אני יכול לשים, אני יכול לשנות גם את הגודל של כל אחד, ולמקם אותם בתוך המסמר, במקומות שאני חפץ. אוקיי, אני אעשה את זה לצד. כשנרצה לבצע בפועל את המזוג עצמו, יש כאן Perform Print Merge, אנחנו לוחצים על האפשרות הזאת, ואנחנו אומרים לו כאן, אוקיי, בוא נראה כאן איך זה נראה, Print Preview, אז רואים, זה הראשון, זוהר והטלפון, הדמיוני שעשיתי, הוא יעבור לשני, וכמספר הדפים שיש לנו כאן, זה השני, זה דוד והפרטים שלו, וזה אלה כאן, על כל המסמך. אז מה שזה מאפשר לנו, כמו שאתם מבינים, באמת לייצר, נגיד לו קאנצל, לייצר על המסמך שלכם מייל מרצ'ה כזה, רשימת תפוצה, אנחנו יכולים להדפיס את כל העותקים, כל אחד שונה מראותו בעזרת הנתונים האלה כאן.